שלום, כאן חנוך מסול עיצוב גרף ללימודים אונליין דרך האינטרנט עם מורה פרטי שמתחבר אליכם. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם כאן זה איך לעשות בעצם גלריה של תמונות מאוד מאוד בסיסית בדרימוויבר. אפשר להכין בדרימוויבר באמת גלריות הרבה יותר מקצועיות והרבה יותר יפות, זה באמת כדי להראות לכם טעימה קלה. אז בעצם מה שיש לי פה בתיקיית השורש שהכנתי קודם זה מספר תמונות, ואנחנו בעצם נתחיל לעבוד. אני אמחק את התמונה כדי להראות לכם איך הכנסתי אותה, לחצתי על דיליט, ואני נוגע בתמונה ואני מניח לי אותה פה, אומר לחלון אוקיי. לאחר מכן אני אצא מהתמונה ואקליק לו פשוט Enter. אפשר לראות בשורת הקוד שבעצם פתח לנו פסקה. פה בעצם בקוד החדש שלנו אנחנו נעשה קצת מספרים, אני אומר לו 1 ונעשה לו רווח. הבעיה בדרימוויבר שהיא לא מאפשרת לנו לעשות יותר מרווח 1, לכן אנחנו בעצם צריכים להכניס קוד רווח. יש לנו פה common, יש לנו כאן טקסט, אני בא לפה ומבקש ממנו כאן את non-breaking space ואני מכניס לו את הקוד. אני לא אכניס כל פעם, אנחנו יכולים לראות שהוא הכניס לנו כאן את הקוד רווח. אני אבוא לפה, אני אעתיק אותו, אעשה לו קוטרול C, V, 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 מספר פעמים. בואו נעשה עוד אחד. ובעצם מה שאני אעשה כל פעם, אני אחליף לו מספר אחר. כבר אני אסביר לכם למה צריכים באמת יותר מרווח אחד. בכלל ב-HTML כדאי לעשות רווח, כי האזור הזה בעצם הולכים להיות פה כל מיני קישורים למקומות אחרים, ואחד המחלות בדרימוויבר שאם זה יותר מדי קרוב, אז קישור נכנס לתוך קישור אחר. אז זה באופן כללי, קחו את זה כטיפ, וזה משהו מאוד מאוד בסיסי. אז בעצם מה שאני בעצם רוצה לעשות זה ליצור אינטראקציה שהגולש מקליק על 1 אז הוא רואה את התמונה הזאת, שהוא גולש על 2 הוא רואה את התמונה אחרת, 3 תמונה אחרת, וככה בעצם להמשיך. אז איך אני עושה את זה? קודם כל בואו ניצור לנו כאן לינק דמה. לינק דמה זה בעצם לינק שבעצם מאפשר להראות ש סימן של היד הקטן, ואז ככה בעצם אפשר ללחוץ. בואו נבוא לכל אחד, ופה אני בעצם אעשה לו סולמית, שזה בעצם Shift 3, ואני אעשה לו, הייתי על הקאפס לוק, Shift 3, Enter, כדי שיקבל את הקישור, גם ב-2, Shift 3, סליחה, טעיתי, Shift 3 בלינק, גם פה, אני אומר לו Shift 3, מסמן את זה, לבוא ללינק, להקליק פה Shift 3, זה מאוד מבלבל, צריך לדעת איך לעבוד. 4 סימנתי, לבוא ללינק ושיפט 3. אחד הבעיות שאפילו גם אני מתבלבל, שאני מסמן את הטקסט ואז אני עושה פה שיפט 3. צריכים לסמן את הטקסט כאן, לבוא ללינק וכאן שיפט 3. אותו דבר גם ב-6, לבוא ללינק, שיפט 3 ול-7. לבוא לכאן ושיפט 3. אז בעצם אם אנחנו עושים לו F12, שזה בעצם תצוגה איך זה הולך להיות ברשת, אני אומר לו כאן yes, אנחנו יכולים לראות שבעצם יש לנו כאן כבר לינקים. הנה יד, יד שהם כרגע לא פעילים, הוא כבר ניצור את ההתרחשויות וניצור לו כאן behavior, בהתנהגות. נחזור לדרימוויבר ובעצם נמשיך. אז בואו נראה. אנחנו בעצם צריכים לקשר את לינק 1 לתמונה הזאתי, וכל זה בעצם מתבצע לכם דרך tag inspector. מי שלא יודע איפה נמצא, זה בעצם בווינדוס, יש לכם כאן את tag inspector והשורטקאט שלו זה F9. אז בואו נמשיך. בואו נקשר את 1, ואנחנו רואים שהמספר שלה זה 1 מתוך 8 בספרות שהכנסתי. אז אני אבוא לכאן, כשנוגע בתמונה אתם יכולים לראות כאן את השם שלה, מי היא, מה היא, והגדלים שלה שאפשר גם לשנות. אז נוגע בתמונה ואני חייב לקשר את לינק 1 ל-1.8 JPEG. אז בואו נעמוד על 1, הולך לטאג אינספקטור, behavior, ואני הולך כאן לסוואפ. מה קרה לו? הנה הוא נפתח לנו. סוואפ אימג', ופה בעצם אני אומר לו בבראוז, אני רוצה את 1.8. אז בואו נחפש לנו אותו כאן, הנה הוא, קישרתי אותו לעצמו. ואני אומר לו כאן, אפשר לבטל את כאן את הויטר, רסטור אימג', לא שזה משנה, ואנחנו נמשיך עם זה. ונגיד לו אוקיי. הלאה, בואו נעבור ל-2. שוב פעם. Swap Image. מי? Browse. ואני לא ראיתי מה מספר 2, בואו ניקח את 7. אני לא Swap Image. נלך לכאן, ונגיד לו כאן 7. איפה 7 שלנו? נגיד לו אוקיי. ונבטל כאן טובי, ונגיד לו אוקיי. ככה את 3. בזהירות לא לסמן את הרווחים כאן,
שוב פעם סווק אימג', נבוא לבראוז, ניקח את 6, זה כבר לא משנה האמת. ונבטל תווי ונגיד לו אוקיי. מה שדאגתי קודם בפוטושופ באמת לדאוג שכולם יהיו באותם גדלים. עכשיו בואו נעשה לכם רק F12 שנראה בעצם למה התכוונתי. נאמר לו כאן אוקיי. ובעצם מה שאנחנו רואים כאן זה את העבודה עם המספרים. אז זה 1, אפשר לראות 2 עובר לנו לזה, 3 עובר לזה, 4 ו-5, 6 ו-7 אני לא עשיתי. כבר אני אחזור לסרטון. אז פה בעצם מה שקרה, הוא אפילו לא צריך הקלקה, רק עוברים עם העכבר, שזה גם יפה כאילו בגלריה. אבל אנחנו נבטל את זה ונבטל את הרול אובר ונעשה פה און קליק. אז קודם כל בואו נראה איך אנחנו מבטלים את כל ההגדרות. כשאני עומד על הלינק 1, אנחנו יכולים לראות כאן בטאג אינספקטור שלנו, שנוצרה התנהגות, נוצרה התרחשות. ההתרחשות בעצם אומרת לנו און מאוס אובר. אני אבוא לפה וכאן אני אבחר לי on click, שזה מאוד פשוט. ככה נעבור גם לשתיים. הנה בחרתי יותר מדי מה שצריך, צריכים להיות מאוד מאוד זהירים. on mouse over, עובר ל-on click. ככה גם שלוש. on mouse over, עובר ל-on click. בואו נעשה F12 ונראה שאכן באמת הדברים בעצם עובדים לנו כמו שצריך. אני כל הזמן בודק לי ב-F12 אם באמת הדברים עובדים. קודם כל אנחנו רואים שאין שום מעבר, אבל אני עומד על 7, אני יכול להקליק על 1, להקליק על 2, להקליק על 3, שוב פעם על 2, שוב פעם על 1, ובעצם ככה אני עברתי ביניהם. ואפשר באמת להמשיך ככה את 4, 5, 6, 7, בואו נעשה עוד אחד כזה ככה שתראו איך אני עושה את זה יותר לאט. מסמן את 4, הולך ל-Behavior, לטאג אינספקטור, בא לכאן, מבקש כאן את ה-Swap Image ואומר לו בוא נבקש נבטל את ה-V, נגיד לו Browse ונלך ונגיד ל-1 ונגיד לו OK ונגיד לו OK. כמובן את ההתנהגות, מה שבעצם אני עושה, אני אבוא לכאן וב-On Mouse Over, שזה כבר מסומן, ואם זה לא מסומן פשוט תבואו ותסמנו לכם את זה ככה, נבוא ונגיד לו כאן On Click. אפשר כמובן לעשות עוד אופציה חמודה, שזה בעצם עבודה על אפקטים, או לסירוגין, אני אעשה פה מחיקה קטנה, או לסירוגין אנחנו בעצם יכולים לשים במקום המספרים כאן תמונות קטנות כמו בטלים כאלה, ואז הגולש בעצם רואה את התמונה בקטן ועובר לגדול. רואה כאן את התמונה בקטן ויראה את התמונה בגדול. כלומר במקום מספרים, מה שבחרתי להראות לכם בסרטון, אני באמת יכול לעשות כאן תמונות קטנות, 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 ואז בעצם אפשר לראות את כל המעבר הזה. עכשיו, בואו נמשיך. בואו נעשה אפקטים לתמונה. אני אעמוד כאן על התמונה הגדולה, והיא בעצם כל התרחיש שלי. אני יכול ליצור לה בעצם איזשהו מעבר, איזושהי התנהגות, וכשאני נוגע בה, אני אלך ל-Behavior, וכאן אני אלך לחלון האפקט, אני אגיד לו כאן Appear and Fade, וכאן אני אבקש ממנו Fade from 20, ל-100. אבל הבעיה שכבר תראו אותה לפני שאני אסדר את זה, הבעיה שיש כאן איזושהי בעיה קטנה שאנחנו נראה שהאפקט כרגע לא יעבוד עד שלא נחליף משהו בהתנהגות. בואו נעשה F12 וככה נראה מה קורה. הוא פותח לך בעצם חלון עם כל מיני אפקטים שמתבסס על תקיעת השורש, שתקיעת השורש עולה לשרת שלכם. אני אומר לו כאן אוקיי, ובואו נראה מה קרה לנו. כלום, לא רואים שום דבר בעצם. מתי יראו? אך ורק אם נקליק על התמונה. אבל זה בעצם לא מה שאני רוצה. אני רוצה שהגולש מקליק על 1, הוא יראה את האפקט שלי. אז שוב פעם חוזרים להתנהגות, נוגעים בתמונה, ואנחנו מחליפים לפה התנהגות on load. לא כשמקליקים עליי, אלא בזמן שאני נטענת. נגיד לו כאן F12, בוא נראה אם הוא קיבל אותו, on load, סבבה. F12, yes. ואני פה עכשיו, אתם יכולים לראות שהתמונה בעצם עוברת לכם עם אפקט. פה כבר לא, כי לא עשיתי לאלה. יש את האפקט הזה שבעצם הוא מגיע כמו פייד כזה. אפשר לקבוע ולשלוט בטעינה שלה, שזה יותר לאט ועוד מיליון דברים. אפשר לראות פה בעצם שהוא פתח לכם פה כל מיני קודים נוספים ודברים כאלה של בעצם תכנות, שאדובי בעצם מוסיפה לכם אוטומטית. אנחנו יכולים לראות כאן בתיקיית השורש
תיקיית השורש זה בעצם התיקייה שעולה לשרת שלכם, כל הפקודות, כל התכנות, כל הדברים. אז אנחנו בעצם יכולים לראות כאן שהוא פתח לכם כאן תיקייה עם כל התכנות. עוד טיפ קטן לפני שאני מסיים. אם אני רוצה בעצם לבטל את האפקט שיצרתי, אני עומד פה על האזור הזה ואומר לו פשוט כאן מינוס remove event. בעצם תמחק לי את האירוע שלי. אז בעצם מה שעשינו עם זה, למדנו משהו באופן מאוד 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 בסיסי, איך אנחנו יוצרים גלריה של תמונות מתחלפות. הסרטון הזה באמת מתאים יותר למתקדמים ולאלה שמבינים קצת בשרתים, באיך מעלים, איך עובדים בפוטושופ, כי זה מאוד חשוב. מה שעשיתי כאן, אני הבאתי את כל התמונות באותו גודל, חתכתי אותם, סידרתי אותם, עשיתי להם בעצם איזשהו עיצוב כלשהו יותר מבריקות ויותר יפות. אי אפשר באמת לעלות לאתר אינטרנט תמונות שהן לא נראות טוב. אשמח אם תבקרו אותנו באתר שלנו, תראו איך אפשר ללמוד בעצם מהבית אונליין עם מורה פרטי אחד על אחד בשעות ובזמנים שאתם קובעים עם המורה שלכם, שמסביר לכם בצורה מאוד מאוד פרטנית איך לעבוד, מה זה HTML, מה זה CSS, מה זה קלאסים, תגיות, קודים ועוד הרבה דברים שמאוד נחוצים היום. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, היה לי כיף איתכם, להתראות, שבוע טוב, תודה רבה, להתראות, ביי ביי.